קיץ, וכולם התחילו לדבר על איזה ילד ג'ינג'י רזה עם כיפה, שיודע לעשות עם הכדור דברים שאף אחד אחר לא יכול. היום הוא בן 19, מסרק במכללות, וכבר כולם מתעניינים בו, מה-NBA ועד מכבי תל אביב. לפני שאני מזמין אותו, בואו נראה קטע קצר מהביצועים שלו במכללות. קבלו את אמיר גודמן. הנה חמש עובדות על תמיר גודמן. ממוצע הקליעה שלו בתיכונים הוא היה 37 נקודות למשחק. יש לו שני אחים שהם רבנים ואח אחד שהוא שוחט. השותף שלו לחדר במכללה הוא מוסלמי. יש לו בבולטימור מועדון מעריצים שנמצא בתוך פיצריה, ולמרות כל הלחצים שהופעלו עליו, הוא לא משחק בשבת. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? בסדר גמור. פגשת את שר הביטחון? כן. היית מה זה, באת לדקה לארץ, כבר פגשת את שר הביטחון. נכון, כל החיילים, ברוך השם, כל כך טוב להיות את כולם. מאיפה העברית? אמא שלי, סבתא שלי, משפחה, כולם קצת. איזה שפה מדברים בבית? אנגלית. אנגלית. אני חושב כשאימא שלי כועסת זה רק בעברית, אבל חוץ מזה בעברית. אז איך מגיע ישיב הבוקר כמוך לשחק כדורסל במכללות? לשחק כדורסל בכלל, זה לא מה שעושים ילדים עם כיפה על הראש בברוקלין. כן. ברוך השם נולדתי במשפחה מאוד טובה, דתייה, אבל אמא ואבא שלי למדו אותי, אפשר לעשות מה שאתה רוצה, אבל צריכים להיות בדרך נכונה ודרך ישרה. ומגיל קטן, אח שלי היה כדורסלן מאוד טוב, והוא לימד אותי, ומאחרי זה רק שיחקתי כל החיים, וכשגדלתי קצת, ראיתי שזה יכול לי, אם אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, אז הכל יכול להסתדר בשבילי. וככה החיים שלי הולך. יש לי שאלה טיפשית. הכיפה לא נופלת לך? במשחקים? זה מאוד מצחיק, כי במכללה אנחנו לפני המשחק, כולם הולכים לרופא שם ויש להם בעיות, צריכים נייר דבק בשביל האנקור, בשביל הקרסון ומה, והם מחכים לי שם עם נייר דבק בשביל הכיפה, על יד אחד, אני מחכה לי, הנה, יש לך נייר דבק. כן, מדביקים לך נייר דבק. תגיד, כשמשחקים במכללות, יש צ'ירלידרס. כן. לך אסור לדעתי להסתכל עליהם, לא כל שכן לדבר איתם. מה אתה עושה, יושב ככה בפסקי זמן? לא, בדרך כלל אני רק תמיר, אני נשאר תמיר ואני הולך בדרך ישרה ומה שאני חושב הכי טוב, אבל אני יודע, באוניברסיטי בכלל, כשאני הולך לכיתה, אני צריך להיות, לתת לכבוד לכולם. דתיים, לא דתיים, יהודים, לא יהודים, cheerleader זה, אני צריך לראות לכולם איך יהודים צריכים להיות ולתת להם כבוד. קשה להיות כדורסלן? נכון. לשחק ברמה כזו זה מאוד קשה. אבל כולם כל הזמן שואלים אותי, זה לא קונפליקט בשבילך, דת וזה, אבל אני אומר, לא, ברוך השם, זה עוזר לי, זה נותן לי איפה ללכת. כל פעם כשאני עצוב, משחק לא טוב, אני יכול להתפלל, וכל פעם שאני רוצה לשחק יותר טוב, אני יכול להתפלל, וזה, יש הרבה בעיות עם משחקנים. כן, אתה מתפלל לפני משחקים? כן. אני מבקש שאני יכול להראות לכולם שיהודים יכולים להצטיין גם כן בכדורסל, ואנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, אפילו באמריקה, אפילו בכדורסל, אפילו בכל המקומות. אני היום, נכון, אני היום החלטתי, לבדוק באופן אישי עם האגדה אכן אמיתית. אני לא יודע אם הרבה אנשים יודעים את זה, אבל אני כדורסלן ענק. והיא לך... עוד 30 סנטימטר והייתי ב-NBA. אי לכך, אני ותמיר הלכנו היום לשחק, היה חוויה די עצובה באופן כללי. בבקשה.
103! אוקיי. שמע. אני מניח שאתה מסכים איתי שכישרון כמוני עוד לא פגשת. נכון. הרי גם את החלקים שכן הניקולז הכניסו בעריכה מהנימוס. את הקבוצה שאיתה התחלת, הרבי בסוף פירק, נכון? פירק, אז מה? פירק זה... דיסמנטל, לקח את הקבוצה ו... כן. זה הלך ככה. בסך הכל אנחנו היינו ישיבה. וכל מה שכולם מדברים זה רק כדוסל, לא שום גמר, שום דבר, רק כדוסל. אז הוא ביקש ממני שאני אלך למצוא איזשהו מקום שיעזור לי בשביל העתיד שלי. אז הלכתי לקרישטן סקול, וכל החברים שלי מהקבוצה הם באים לארץ ללמוד בישיבה בירושלים שנה מוקדם. ללמוד, מה קרה? התחילו הישיבה, אנשים הפסיקו ללמוד כדי לבוא לאימונים ולבוא למשחקים? כן, כן, כל הישיבות, לא של, אפילו לא רק שלנו, כל הישיבות בבוטום, הם באים למשחק שלנו. זה היה סיפור מצחיק, כי פעם אחת הרבה התלמידים, הם היו צריכים ללכת לסדר, נייט סדר, והם לא הלכו, והם היו במשחק, ו... נראו לסדר? כן. והם באו למשחק, ובבוקר היה... בלי להיות רבי אני כועס. כן, אבל בבוקר, עיתון היה תמונה שלי, ומתחת כל הילדים מהישיבה, והם... אז תפסו אותם גם כשברחו, הבנתי. אם אתה בורח מאיזה מקום, עדיף שלא יצלמו אותך. עכשיו, אתה הלכת למכללה... בהתחלה היית אמור ללכת למכללת מרילנד, נכון? רק הם לא הסכימו שלא תשחק בשבת. כן. הסיפור היה שתי בעיות. קודם כל, הם חשבו שבגלל הם ברמה כל כך גבוהה, אני אשכח מהדת שלי, אבל הם לא הכירו אותי שאני לא עובד בגלל הדת. ושנייה, הם התחילו עם האמא שלי קצת, והבנתי. לא הולך ככה. כן. אף פעם. אצלי במשפחה זה האבא. אני רוצה להראות את הקבוצה, איך קוראים את זה? טאוסון, יוניברסיטי. טאוסון, זה המכללה שבה אתה לומד. תראו רגע את התמונה שלך עם הקבוצה. באופן כללי. עכשיו רגע, אל תורידו את זה. תראה. הוא נראה לגמרי כמו שקיל אוניל. אותו גוף, גודל. אותו הכל. אותו גוף כמו שקיל אוניל. כן. עכשיו, הם וגם הקבוצות במכללות האחרות, זה מנטליות של איניו פייס. זה שחקנים כן. שמשחקים חזק, כן. כשהם רואים ילד ג'ינג'י רזה, כן. הדבר הראשון שהם רוצים לעשות זה להוריד לו מרפק ושיעוף כן. מפה. איך אתה מסתדר איתם? אני אסביר לך איך. הם רואים שאני ישר עם כל מה שאני עושה, ו... How do you say trust? אמון. יש להם אמון מאוד גדול בשביל, אני אתן לך סיפור קטן. פעם אחד היה במשחק והכדור היה, הלכתי לכדור ומישהו קופץ על הראש שלי ואני מקבל חתך. חתך פה. לא ידעתי מה קרה לי, אני ככה. אחרי זה, יום אחרי זה אנחנו מסתכלים על המשחק, על הקלטת של המשחק, לסדר הכל, ואני רואה שכולם נותנים כפיים כשהיה לי, לא ידעתי למה. וראיתי שסיים, הכיפה נפלה, והוא הרים את הכיפה, ובא על יד הטריינרס, ושם, מדבק הכיפה שלי על הראש, וכולם נותנים כפיים וכל העולם. זה נורא יפי. אז זה קשה, וזה באמת in your face, אבל צריכים להיות חזק. בכל דבר. עכשיו, לא רק יש לך סקאוטים מה-NBA שמתעניינים בך ומסתכלים איך אתה משחק ושוקלים לך, גם מכבי תל אביב הציע לך הצעה, נכון? כן. נו. עכשיו אני... נמצא לך בחורה יהודיה נחמדה פה. בדקה אגב. זה מה אני שומע. כן. אסור להם מזכור לי. אבל עכשיו אני מרגיש בלב שלי שהכי טוב בשבילי זה לחזור. למכללה. לחזור למכללה ונחיה ונראה, זה הכל מלמעלה מה יהיה. יש סיכוי. יש סיכוי, זה יכול להיות. תשמע, אני יהודי, הנפש שלי צריך להיות פה. איזה יהודי לא רוצה לגור בארץ, נכון? אבל... תראה, תמיד. המון בהצלחה והכל, good luck in everything, ותודה רבה שבאת ותמשיך להצליח. תודה רבה.